שעתיים באיראן, אתמול שר החוץ אמר אמירה מאוד מעניינת, שהוא בהצהרה אחת גם אמר על ארצות הברית, גם הזכיר את רוסיה וגם הזכיר את סין. מלחמת המעצמות שאנחנו לא מפסיקים לדבר כאן עליה, קורית בהצהרה אחת. בואו נראה. בואו נראה. רואים כאן ניסיון של שר החוץ האיראני בשיתוף המעצמות סין ורוסיה, החברות הכי טובות שלו, לעכב הצעה שארצות הברית רוצה להעביר באום. בעצם רואים שוב, זה הדוגמה המופלאה שאנחנו כך מדברים עליה, קורית בשידור חי, קורית, העולם מתחלק לשתיים, איראן, סין ורוסיה נגד ארצות הברית וישראל, וגם אם אפשר להראות את התמונה של נשיא איראן עם שר החוץ הרוסי, לברוב, שעכשיו ברגעים אלה נמצא באיראן, ואתמול הייתה שיחה בין הנשיא האיראני לבין בכיר בסין, שפשוט מספרת את התמונה הגדולה, מה קורה פה באמת. ובאותו רגע אנחנו רואים את שר החוץ האיראני מתכנן את כל המגעים הדיפלומטיים מאיראן לשאר המדינות, רואים את מפקד כוח קוץ האיראני נמצא בסוריה, מתכנן על שבשטח את כל הלחימה, והיום ראינו עוד דיווח של עוד כוחות איראנים ממשמרות המהפכה עוברים מאיראן לעיראק לסוריה.